היו היה לפני שנים רבות רעב ביער. האריה כינס את כל החיות אליו, אמר להם, תקשיבו, יש רעב חמור ביער, אין ברירה, חיה אחת תקריב את עצמה בשביל השאר. אז אני החלטתי שאנחנו נקריב את הכלבים, ואנחנו פשוט נאכל את הכלבים. אז הצפרדע, כן, נאכל את הכלבים, מגיע להם, הם מציקים לנו, והם דורכים עלינו, כן, נאכל אותם, נאכל אותם. יפה. במהלך כל אותו חודש, אכלו כל החיות את כל הכלבים. עבר החודש, נגמרו הכלבים ביער. האריה שוב כינס את כולם. תקשיבו חבר'ה, אנחנו בבצורת, אין ברירה, אין מזון. חיה אחת תקריב את עצמה בשביל השאר. אני בחרתי בכבשים. אז הצפרדע, כן, הכבשים האלה, נאכל אותם, הם מציקות לנו, הם אוכלות לנו את כל האוכל. אוקיי. אכלו כל האחיות את הכבשים, כעבור חודש שוב, נגמרו כל הכבשים. אריה שוב מכנס את כולם, מכנס את כולם. תקשיבו, אין ברירה, אומר האריה, אנחנו נאכל את החיות הירוקות עם הפה הגדול. אז הצפרדע, איזה מסכנים התנינים.